אל הגלטים, אל הגלטים א. מאת שאול, שליח שאינו מטעם בני אדם, אף לא נתמנה על ידי אדם, אלא על ידי ישוע המשיח ואלוהים האב שהקימו מן המתים. ומאת כל האחים אשר איתי אל קהילות גלטיה, חסד ושלום לכם מאת האלוהים אבינו ומאת אדוננו ישוע המשיח, שנתן את עצמו על חטאינו כדי לחלצנו מן העולם הרע הזה, כרצון אלוהים אבינו. לאלוהים הכבוד לעולמי עולמים. אמן. מתפלא אני שכל כך מהר אתם שרים ממי שקרא אתכם בחסד המשיח ועוברים אל בשורה אחרת? ואין אחרת, אלא שיש כמה אנשים המבלבלים אתכם וחפצים לעוות את בשורת המשיח. אך אם מישהו, אפילו אנחנו או מלאך מן השמיים, יבשר לכם בשורה שונה מזו שבישרנו לכם, חרם יהיה. אני חוזר ואומר מה שאמרנו קודם לכן. אם מישהו ישמיע לכם בשורה שונה מזו שקיבלתם, חרם יהיה. האם אל בני אדם אני מתרצה כעת, או אל אלוהים? האם השתדל אני למצוא חן בעיני בני אדם? אילו עדיין השתדלתי למצוא חן בעיני בני אדם, לא הייתי עבד המשיח. הרי אני מודיע לכם אחי, כי הבשורה שבישרתי אינה לפי מחשבת אדם, שכן לא קיבלתיה מאדם, אף לא לימדוני אותה, אלא קיבלתיה בהתגלות של ישוע המשיח. הרי שמעתם על התנהגותי בעבר ביהדות, שרדפתי נמרצות את קהילת אלוהים ועשיתי בשמות, והתעליתי ביהדות על רבים מבני גילי אשר בעמי, משום קנאתי היתרה למסורות אבותיי. אבל כאשר אלוהים, שהקדישני מרחם אמי וקראני בחסדו, רצה לגלות בי את בנו כדי שאבשרנו בגויים, לא נועצתי אז עם בשר ודם, גם לא עליתי לירושלים אל מי שהיו שליחים לפניי, אלא יצאתי לערב ואחר כך חזרתי לדמשק. אחרי 3 שנים עליתי לירושלים לראות את קיפה ושהיתי אצלו 15 ימים. שליח אחר לא ראיתי, אלא את יעקב אחי אדוני. ואשר לדברים שאני כותב עליכם, אלוהים עד שאינני משקר. אחרי כן באתי אל גלילות סוריה וקיליקיה, אבל לא הייתי מוכר באופן אישי בקהילות המשיח אשר ביהודה. הם רק שמעו כי האיש אשר רדף אותנו בעבר מטיף עכשיו את האמונה אשר בעבר עשה בשמות, והיללו את אלוהים בעבורי. אל הגלטים ב'. אחרי 14 שנים עליתי שוב לירושלים, יחד עם ברנבא, וגם את טיטוס לקחתי איתי. עליתי לשם על פי התגלות שקיבלתי, והצגתי לפניהם את הבשורה שאני מבשר בגויים. הצגתיה לפני החשובים שבהם בפגישה מיוחדת, כדי שלא לשווא יהיה המרוץ אשר רצתי ועודני רץ. אפילו טיטוס שהיה איתי, על אף היותו יווני, לא הוכרח להימול בגלל אותם אחי שקר שהסתננו בחשאי כדי לבלוש אחר החירות שיש לנו במשיח ישוע. כל כוונתם הייתה לשעבד אותנו, אך לא נכנענו להם אף לרגע, וזאת למען תעמוד בקרבכם אמת הבשורה. ברם, האנשים הנחשבים לחשובים, בעיניי לא קובע מהיה מעמדם אז, שהרי אלוהים איננו נושא פני איש, לא הוסיפו לי דבר. אדרבה, הם הכירו שבידי הופקדה הבשורה אשר לערלים, כשם שבידי פטרוס הופקדה הבשורה אשר לנימולים. הרי מי שעורר את פטרוס לשליחות אל הנימולים, עורר גם אותי אל הגויים. וכאשר יעקב, קיפה ויוחנן, הנחשבים לעמודי תווך, הכירו בחסד שניתן לי, הם הושיטו לי ולברנבא את יד ימינם לעוד שיתוף, שאנו נלך לגויים והם לנימולים. ובלבד שנזכור את העניים. ואכן את זאת שקדתי לעשות. כשבא קיפה לאנטיוכיה התייצבתי נגדו, מפני שנמצא בו דבר אשמה. בטרם באו כמה אנשים מאת יעקב, הוא סעד יחד עם האחים מן הגויים. אבל כאשר באו הללו, נסוג מהם בגלל פחדו מן האחים הנימולים. ויתר האחים היהודים כי חשו כמוהו, עד שאפילו ברנבא, נגרר אחריהם בחחשם. בראותי כי הם סוטים מאמת הבשורה, אמרתי לחיפה לעיני כל הנוכחים,
אם אתה היהודי מתנהג כגוי ולא כיהודי, מדוע תאלץ את הגויים לחיות כיהודים? אנו יהודים בני יהודים, לא אנשים חטאים מן הגויים. וכיוון שיודעים אנו כי האדם אינו נצדק בקיום מצוות התורה, אלא באמונת המשיח ישוע, האמנו גם אנחנו במשיח ישוע, למען נוצדק מתוך אמונה במשיח, ולא בקיום מצוות התורה, שכן בקיום מצוות התורה לא יוצדק כל בשר. אבל אם בשעה שאנחנו מבקשים להיצדק במשיח, יימצא שגם אנחנו אנשים חוטאים, האם נובע מזה שהמשיח משרת לחטא? חס וחלילה. שהרי אם אני בונה שוב את מה שהרסתי, בכך אני מעיד על עצמי שאני עבריין. אני מתתי לגבי התורה בגלל התורה, כדי שאחיה לאלוהים. אם המשיח נצלבתי, ולא עוד אני חי, אלא המשיח חי בי. החיים שאני חי עכשיו בבשר, אני חי אותם באמונת בן האלוהים, אשר אהבני ומסר עצמו בעדי. אינני מבטל את חסד אלוהים. הלא אם אפשר להיצדק על ידי התורה, הרי שהמשיח מת לשווא. אל הגלטים ג' הוי גלטים כסילים, מי איחז את עיניכם אחרי שהודיעוכם בפירוש שישוע המשיח נצלב? דבר אחד רוצה אני שתודיוני, האם בשל קיום מצוות התורה קיבלתם את הרוח? או בשל שמיעה שבאמונה? האם כסילים אתם כל כך? האם לאחר שהתחלתם ברוח, תגיעו כעת לשלמות על ידי הבשר? האם לשווא התנסיתם בדברים רבים כל כך? האומנם לשווא? המעציל עליכם את הרוח, ועושה בקרבכם נפלאות. האם הוא עושה זאת בשל קיום מצוות התורה? או בשל שמיעה שבאמונה? כמו שאברהם האמין באלוהים, ונחשבה לו צדקה. ובכן דעו, כי בני האמונה הם בני אברהם. והכתוב, ביודעו מראש שאלוהים יצדיק את הגויים על ידי אמונה, הקדים לבשר לאברהם, ונברכו בך כל הגויים. מכאן שהמחזיקים באמונה מבורכים יחד עם אברהם המאמין. הנשענים על קיום מצוות התורה נתונים תחת כללה, שהרי כתוב, ארור כל מי שלא יקים את כל הדברים הכתובים בספר התורה לעשות אותם. דבר ברור הוא שאיש לא יוצדק לפני אלוהים על ידי התורה, שכן צדיק באמונתו יחיה, והתורה איננה נזקקת לאמונה, אלא שיעשה האדם את דבריה וחי בהם. המשיח פדה אותנו מקללת התורה בכך שהיה לקללה בעדנו, שכן הכתוב אומר, קללת אלוהים תלוי על עץ. כדי שבישוע המשיח תגיע ברכת אברהם אל הגויים, למען ננחל על ידי האמונה את הרוח המובטחת. אחי, אדבר מנקודת ראות אנושית. אפילו צוואה של אדם, לאחר שקיבלה תוקף, איש אינו יכול לבטלה או להוסיף עליה. והנה ההבטחות נאמרו לאברהם ולזרעו. לא נאמר לזרעך, כמו על רבים, אלא לזרעך, כמו על יחיד, והוא המשיח. הריני אומר זאת, ברית אשר אלוהים קראת מקדם, התורה שניתנה אחרי 430 שנה, לא תוכל להפר אותה ולבטל את ההבטחה. שהרי אם הנחלה היא מן התורה, אזי איננה מבוססת עוד על ההבטחה. אבל בהבטחה העניק אלוהים לאברהם את הנחלה. אם כן, לשמה התורה? היא נוספה בגלל העבירות, עד כי יבוא הזרע אשר לא מכוון את ההבטחה. התורה נמסרה באמצעות מלאכים בידי מתווך. המתווך איננו של אחד, ואלוהים הוא אחד. האם מכאן שהתורה נוגדת את הבטחות אלוהים? חלילה. שכן אילו ניתנה תורה שביכולתה לתת חיים, כי אז באמת היה אפשר להיצדק על ידי התורה. אבל המקרא הסגיר את הכל ביד החטא, כדי שעל סמך אמונת ישוע המשיח תינתן ההבטחה למאמינים. לפני בו האמונה, נשמרנו תחת יד התורה, כלואים היינו לקראת האמונה העתידה להיגלות.
לפיכך הייתה התורה אומנת, המדריכה אותנו אל המשיח, למען נוצדק על ידי אמונה. אבל לאחר בו האמונה, איננו נתונים עוד למרות האומנת. כולכם בנים לאלוהים על ידי האמונה במשיח ישוע. כי כולכם אשר נתבלתם למשיח, לבשתם את המשיח. אין יהודי, אף לא גוי, אין עבד, אף לא בן חורין, לא זכר, אף לא נקבה, משום שכולכם אחד במשיח ישוע. ואם אתם שייכים למשיח, אזי זרע אברהם אתם, ויורשים על פי ההבטחה. אל הגלטים דלת. הריני אומר זאת, כל עוד היורש קטין, אין הוא שונה מעבד, אף כי הוא אדון כל הנחלה. ואולם הוא נתון למרות של אפיטרופסים, ואנשים המופקדים על הבית, עד למועד שקבע אביו. כן גם אנחנו, בעת היותנו קטינים, היינו משועבדים ליסודות העולם. אבל כאשר מלאה העת, שלח אלוהים את בנו, ילוד אישה וכפוף לתורה, לפדות את הכפופים לתורה, כדי שנקבל את מעמד הבנים. וכיוון שאתם בנים, אלוהים נתן בלבבכם את רוח בנו, הקוראת אבא, אבינו. לפיכך אינך עבד עוד, כי אם בן, ואם בן, אזי גם יורש מטעם אלוהים. בעבר, בעת שלא ידעתם את אלוהים, עבדתם את מי שבמהותם אינם אלוהים. אבל כעת, כשאתם יודעים את אלוהים, או ליתר דיוק, כשאלוהים יודע אתכם, כיצד זה חוזרים אתם ליסודות החלשים והעלובים שברצונכם לעובדם מחדש? הנה אתם מכבדים ימים וחדשים, מועדים ושנים. חוששני, כי לשווא עמלתי בכם. היו כמוני, כי גם אני נהייתי כמוכם. אחי, אני מבקש מכם, לא עשיתם לי שום רע. אתם יודעים שבנסיבות של חולשת הגוף בישרתי לכם את הבשורה בתחילה, ולא בחלתם בניסיון שבא עליכם בשל גופי, אף לא הגבתם בבוז, אלא קיבלתם אותי כמלאך אלוהים, כמשיח ישוע. אם כן, איפה חדוותכם אתה? הרי אני מעיד עליכם שאילו יכולתם, הייתם עוקרים את עיניכם כדי לתיתן לי. ואתה, האם הפכתי לכם לאויב באומרי לכם את האמת? האנשים הללו מקנאים לכם שלא לטובה. רצונם להרחיק אתכם כדי שאתם תקנאו להם. טוב הדבר אם תמיד מקנאים לטובה, ולא רק כשאני שוהה אצלכם. ילדיי, שוב נתון אני בחבלי לידה עליכם עד אשר ייקון המשיח בכם. רצוני להיות עמכם עכשיו ולשנות את נימת קולי, שכן אני נבוך בנוגע עליכם. אמרו לי, אתם הרוצים להיות כפופים לתורה, האינכם שומעים את התורה? הלא כתוב שלאברהם היו שני בנים, האחד מן האמה והשני מהאישה החופשייה. אך בן האמה נולד לפי הבשר, ואילו בן החופשייה על פי ההבטחה. הדברים האלה הם משל לשתי הבריתות. האחת מהר סיני, היולדת לעבדות, והיא הגר. הגר מסמלת את הר סיני שבערב, ומקבילה לירושלים של ימינו, כי היא בעבדות עם בניה. אבל ירושלים של מעלה, בת חורין היא, והיא אם לנו, שהרי כתוב, עוני עקרה לא ילדה, פצחי רינה וצהלי לא חלה, כי רבים בני שוממה מבני ועולה. ואתם, אחי, אתם בני ההבטחה כיצחק. וכשם שאז רדף הבן שנולד לפי הבשר את הבן שנולד לפי הרוח, כן גם עכשיו. אבל מה אומר הכתוב? גרש האמה ואת בנה, כי לא יירש בן האמה עם בן החופשייה. לפיכך, אחי, אין אנו בני האמה, אלא בני החופשייה. אל הגלטים, היי. המשיח שחרר אותנו אלי חירות, לכן עמדו, ואל תיכנעו שוב לעול העבדות. אני, שאול, אומר לכם שאם תימולו, לא יועיל לכם המשיח.
אני חוזר ומעיד בכל איש אשר ימול, כי חובה עליו לשמור את כל התורה. אתם המבקשים להיצדק בתורה, נותקתם מן המשיח, נשמטתם מן החסד. ואנחנו, ברוח, על יסוד אמונה, מייחלים לתקווה פרי הצדקתנו. שכן במשיח ישוע אין חשיבות לא למילה ולא לאורלה, אלא לאמונה הפועלת בדרך אהבה. מרוצתכם הייתה טובה, מי הניע אתכם מלציית לאמת? פיתוי זה אינו מעט הקורא אתכם. מעט שאור מחמיץ את כל הבצק. אני בוטח באדון בנוגע עליכם, שלא תעלה על לבכם שום מחשבה זרה. ומי שאוכר אתכם יישא את אבונו, יהיה האיש מי שיהיה. ואני אחי, אם אני עדיין מטיף בעד המילה, מדוע זה מוסיפים לרדוף אותי? אילו התאפתי כך, היה מתבטל מכשול הצלב. מי ייתן ויקרתו המתאים אתכם. אחי, לחירות נקראתם, רק שלא תהה החירות אמצעי בידי הבשר, אלא שרתו איש את רעהו באהבה. הרי כל התורה כלולה במאמר אחד, ואהבת לרעך כמוך. אך אם אתם נושכים וטורפים זה את זה, כי אז תשמדו איש ביד רעהו. אומר אני לכם, התהלכו בדרך הרוח, ולא תמלאו את תאוות הבשר. כי הבשר מתאווה למה שבניגוד לרוח, והרוח מתנגדת לבשר. שניהם מתנגדים זה לזה, ולכן אינכם יכולים לעשות את מה שברצונכם. אבל אם הרוח מנהיגה אתכם, אזי אינכם כפופים לתורה. מעשי הבשר גלויים ואלה הם, ניאוף וזנות, טומאה, זימה, עבודת אלילים, כישוף, שנאה, מדון, צרות עין, כעס, מריבה, מחלוקות, כיתות, קנאה, שכרות, הוללות וכדומה. אומר אני לכם מראש מה שכבר אמרתי, עושי מעשים כאלה לא ירשו את מלכות האלוהים. לעומת זאת, פרי הרוח הוא אהבה, שמחה, שלום, אורך רוח, נדיבות, טוב לב, נאמנות, ענווה, ריסון עצמי. על מידות כאלה אין תורה חלה. האנשים השייכים למשיח צלבו את בשרם עם תשוקותיו ותאוותיו. אם חיינו מן הרוח, הווה גם נתהלך על פי הרוח. אל נהיה שואפי כבוד שווא, המתגרים ומקנאים איש ברעהו. אל הגלטים וב. אחי, אם ייקשל איש מכם באיזו עבירה, אתם האנשים הרוחניים תקימו אותו ברוח של ענווה, והיזהר שלא תבוא גם אתה לידי ניסיון. שאו איש את מאמסת רעהו, וכך תקיימו את תורת המשיח. אם אדם חושב את עצמו למשהו בעוד שאינו כלום, הרי הוא משלה את עצמו. יבחן כל אחד את מעשיו, ואז הסיבה לתהילתו תהיה בו עצמו, בלי תלות בזולת. שכן כל אחד יישא את הנטל שלו. מי שלומד את דבר אלוהים, צריך לשתף בכל הדברים הטובים את מי שמלמד אותו. אל תטעו, באלוהים אין להטל. כי מה שאדם זורע, את זאת גם יקצור. מי שזורע בשדה בשרו, מן הבשר יקצור כליון. אבל הזורע בשדה הרוח, מן הרוח יקצור חיי עולם. אל נא ירפו ידינו מעשות טוב, בבוא העת נקצור אם לא נרפה. לכן בעוד יש לנו הזדמנות, נגמול טוב לכל אדם, ובייחוד לבני אמונתנו. ראו באלו אותיות גדולות כתבתי עליכם במו ידי. האנשים החפצים להתהדר בבשר, מכריחים אתכם להימול, רק כדי שלא ירדפו על צלב המשיח. הרי אפילו הנימולים עצמם אינם שומרים את התורה. אבל רוצים הם שתימולו למען יתהללו בבשרכם. ואני, חלילה לי מהתהלל, בלתי עם בצלב אדוננו ישוע המשיח, שבאמצעותו העולם צלוב לי ואני צלוב לעולם. כי לא המילה חשובה, אף לא האורלה, אלא בריאה חדשה. כל הנוהגים לפי כלל זה, שלום ורחמים עליהם ועל ישראל השייכים לאלוהים.
מעתה ואילך, אל נא יוגיעני איש, שכן את צלקות ישוע אני נושא בגופי. אחי, חסד אדוננו ישוע המשיח עם רוחכם. אמן.